אני נטלי רומנו, בת 26, אני גרה במעלה אדומים ועובדת בעיקר בשומרוני הטוב, אבל גם במרטיריוס ואופטימיוס. ואני רק רוצה להוסיף משהו קטן אבל מאוד חשוב. אני כאן בארץ בערך 5 שנים, ואולי העברית שלי לא מספיק טובה בשביל למסור לכם את כל מה שיש לי בלב, אבל הדברים החשובים זה הדברים של הטבע שלנו, רק שתבינו עד כמה זה חשוב. העתיד שלנו, של האנושות וגם של העם וגם של המדינה שלנו, הוא כל כך קשור בטבע שלנו. בארץ ישראל, ארץ ישראל היא לא רק מיוחדת מבחינת הדת, מבחינת התורה ומבחינת כל האמונה ומבחינת האל, היא מאוד חשובה גם מבחינת המיקום שלה. אנחנו נמצאים בין אפריקה, אסיה ואירופה, ואנחנו מכילים בתוכה, הארץ שלנו מכילה בתוכה הכי הרבה מינים של כל השלושת היבשות האלה, וזה מקום יחידי בעולם. יש לנו כל כך הרבה מינים שאולי אפילו כבר בסכנת הכחדה, ואנחנו רשות הטבע והגנים מנסים ומשתדלים לתחזק את המינים, לעזור להם להתקיים ולפתח יותר את הטבע שלנו. ורק שתבינו שגם כשאתם עושים מנויים לאתרים שלנו והולכים ומבקרים, המנויים זה לא רק הדבר שעוזר לכם יותר זול להיכנס לאתרים בהנחה, במבצע ובסכום קטן, זה גם הכסף הזה הוא לא הולך לשום כיס פרטי, הכסף הזה הוא הולך לטבע, לטבע ישירות, לשחרור יחמורים בטבע, לרביית נשרים בטבע, וגם לשחרור ולקיום של כל מיני חיות, של כל מיני מינים בטבע שלנו. ואני רק רוצה שתבינו שכל אחד מאיתנו יכול לתת משהו קטן, לא רק עובדים של רשות הטבע, אבל גם כל העם שלנו יכול לתת משהו קטן, להשקיע משהו קטן מעצמי, שהמדינה שלנו היא תוכל להיות מיוחדת לא רק מבחינת הדת, לא רק מבחינת האלוהים, אבל גם מבחינת הטבע, שהיא תמשיך להיות מיוחדת. זה מאוד חשוב. תודה רבה. כאן אנחנו נמצאים במנזר אופטימיוס, יש עוד שם חאן אל אחמר. במנזר הזה אתם יכולים לראות שתי תקופות עיקריות, תקופה ביזנטית ועליה בנויה תקופה צלבנית. יש כאן אטרקציה גדולה של האזור, זה מאגר מים הכי גדול באזור, וגם קריפטה של אופטימיוס. אופטימיוס הוא נזיר מאוד מפורסם, נזיר גדול של התקופה הביזנטית. כאן הוא בנה, כאן המקום התחיל מלאורה, שזה שביל, תרגום מיוונית שביל, ואחרי המוות של אופטימיוס המקום הפך לקוינוביום, ולקריפטה של אופטימיוס היו באים המון צליינים, עד 20,000, ושופכים שמן לתוך המשפך שתקוע לו מעל החזה, ולוקחים את השמן הקדוש כביכול לכל הבקשות של האנשים. והמקום הזה במשך כל התקופה הארוכה היה מקום מאוד מפורסם ומאוד מאוד חשוב לקהל הנוצרי. רשות הטבע והגנים זאת חברה מאוד משמעותית במדינה שלנו. זאת חברה שבה בעצם תלוי איך תתנהל הטבע שלנו
במאה ה-21, כשיש כל כך הרבה משפיעים, גם רעים וגם טובים, אז רשות הטבע והגנים זאת חברה שמאוד מארגנת את הטבע שלנו להתפתחות יותר מורחבת, וגם לשימור המינים שאולי בסכנת הכחדה, או גם להתפתחות האתרים, לשמור על העתיקות ולשמור על האתרים החשובים לארץ ישראל, ולשמור על החיות ולשמור על הדברים לא רק של העם שלנו אלא לכל העמים הגדולים בכל העולם. ואני אישית מאוד שמחה שיש לי זכות כזאת לעבוד ברשות הטבע והגנים. אני עובדת כרגע בשומרוני הטוב, מוזיאון הפסיפסים, שגם שם אני מאוד ממליצה לבקר לכל אחד, זה מקום מרשים ביותר, וגם מנזר מרטיריוס וגם אופטימיוס. אני רק מקווה שיהיה לנו תקציב בעתיד קצת יותר להשקיע למקומות שלנו, בשביל התחזוקה של המקומות, כי זה כן מאוד מאוד חשוב היסטורית וגם מנטלית וגם חינוכית. זה הכי חשוב. תודה.